עצם הרעיון. דיברנו על זה כבר. נכון, תגיד לי עוד פעם. זה היה מאוד מעניין הדברים שאמרת על ה... על ה... על ה... מה שאני חושב שזה עושה לאינטימיות של תהליך הכתיבה. אתה לא מצלם עוד, אני רואה. מצלם, מצלם. באמת? אבל אני רואה את הנורה אדומה לא נדלקת. בלב. קיצור, אז... לא נראה לי הרעיון של לקחת מישהו ש... ידריך אותך בכתיבת שירים תמורת תשלום. זה נראה לי רעיון מגונה. וכי אני חשבתי שבן אדם שכותב שירים צריך... צריך לעשות את זה לבד, בלי שום ייעוץ ובלי שום הכוונה. כי כל העניין זה שבזמן שאתה כותב, אז אתה צריך להיות גם הכותב וגם הקורא וגם המבקר. אבל מה עם העניין הזה ששירה כמו כל סוג של כתיבה, היא בעצם סוג של תקשורת? מה שקורה בעצם תהליך של עריכה זה התחקה עם איזשהו קורא, מאוד מיוחד. כתיבה היא סוג של תקשורת, שירה היא סוג של תקשורת, אבל השאלה מתי מתחילה התקשורת. תקשורת מתחילה כשהשיר גמור, וכשהשיר גמור ואתה רוצה... כשהשיר גמור אתה מתחילה התקשורת, לא מתחילה לפני זה. התהליך של היצירה הוא תהליך של הוא גם תהליך של תקשורת, אבל תהליך של תקשורת עם עצמך, לא תהליך של תקשורת עם מישהו אחר. וברגע שהשיר גמור ומודפס ואתה עומד מאחוריו, ומבחינתך הוא שלם וזה, אז מתחילה התקשורת, לטוב או לרע. אנשים יכולים לאהוב את זה, אנשים יכולים לא לאהוב את זה. אבל לא לפני זה. צריך מישהו בא, צריך לחתוך. לכן גם אני חושב שכל הסדנאות שירה האלה וכל הדברים האלה זה דברים מגונים. זה דברים של אנשים שרוצים לקצר לעצמם את הדרך, והכי חשוב להם זה כאילו ליצור קשרים בעולם השירה ושלהכיר כל מיני אנשים שידפיסו שירים שלהם אחר כך ויוציאו להם ספרים וכל הדברים האלה. אבל אני לא הייתי מוכן שאף אחד ידריך אותי ושאף אחד... אני גם לא מוכן עכשיו שאף אחד יגיד לי כאילו אם השירים שלי טובים או רעים או... זה בכלל לא... זה בכלל לא מעניין אותי, זאת אומרת, זה לא נכון להגיד שלא צריך קוראים בשביל שירה. צריך. היה רעיון ביום שישי עם אורי ברנשטיין, במוסף הארץ. אז הוא אמר שמה, שכל משורר אמיתי יודע שבשביל השירה בעצם לא צריך קוראים. שמשורר כאילו אמיתי לא צריך קוראים. לפי דעתי הסוג הזה של האמירות זה בדיוק מה שמפריע בין אור... זה בדיוק מה שמפריע לאורי ברנשטיין להיות משורר גדול. כי גם בשירה שלו מופיעות מין כאלה אמירות, ברמה אחרת אמנם, אבל מופיעות מין כאלה אמירות שאין להם שום בסיס במציאות, שזה בכלל לא נכון. אורי ברנשטיין הוא קודם כל החיים שלו הוציא ספרים. אם אתה לא צריך קוראים, למה אתה מוציא ספרים? יותר מזה, היו ספרים שלו שהוא הוציא, שהוא אפילו שיפץ שירים מסוימים במהדורות חדשות של הספרים. עכשיו, אם אתה לא, אם זה לא בשביל הקוראים, אז בשביל מי זה? זה שיר את זה אצלך בבית, שים את זה במגירה, את מי זה מעניין? אתה באמת לא מרוויח מזה כסף, אתה לא צריך את זה משום סיבה אחרת. אז למה סתם לזיין את המוח? למה סתם להגיד שמשורר אמיתי יודע שהוא לא צריך קוראים? מה זה האמירות ה... בטח שאתה צריך קוראים, בטח שאתה צריך תקשורת. השאלה, מתי מתחילה התקשורת? התקשורת מתחילה כשהשיר גמור. לא לפני. לא בתהליך של העבודה, לא בתהליך של היצירה. זה בעיניי דבר פסול. אז מה ההבדל אם כך בין להראות שירים לאורך, מקצועי, שמתפרנס מכך, לבין להראות אותם לחברים, אנשים קרובים שאתה כן רוצה ממשי חוות דעת לפני שאתה חושף את השירה לקהל רחב יותר? אם אני הייתי מראה שירים לאורך, הייתי מראה את השירים לאורך רק כדי שיגיד לי אם הוא רוצה להוציא אותם לאור או לא. זה הכל. אתה רוצה לקחת את החבילה הזאת ולפרסם אותה? בבקשה. אתה לא רוצה? תחזיר לי את השירים וכולם הולכים הביתה. לא צריך שתתחיל להגיד לי, תשמע... הנושאים שלך הם כאלה, אתה מתעסק יותר מדי באמא שלך ופחות מדי באבא שלך, ומה אתה מתערב לי בחיים? כאילו, מישהו שאל אותך? אם זה מוצא חן בעיניך, קח את זה, תפרסם את זה. אם זה לא מוצא חן בעיניך, תשחרר אותי. מישהו אחר יפרסם את זה, או שזה לא יתפרסם בכלל, או שאני אפרסם את זה על חשבוני. אבל אני לא רוצה שמישהו יבוא ויגיד לי, אני יודע מה, המשפטים שלך קצרים מדי, המשפטים שלך ארוכים מדי, אתה משתמש יותר מדי בפסיקים, אתה משתמש יותר מדי בנקודות, בנקודותיים, בסוגריים, וזה, זה לא עניין שלו. כשאתה מראה לחברים, אז אתה מראה לחברים, כי בכל זאת, לשמוע את התגובות, לראות את ה... לפעמים אנשים גם אומרים דברים נכונים, אומרים לך פה לא מובן, שם זה לא מתחבר, זה מפריע, זה לא שייך, זה פה, זה שם, ולפעמים ההערות הן גם הערות נכונות, אתה אומר וואלה, לא שמתי לב, כאילו, דברים אפילו מאוד פשוטים. אבל זה הכל, זה רק ברמה הזאת.
לא ברמה שמישהו ייקח את כל הזה ויגיד, תשמע, יש לך בעיה. כאילו, אני לא מקבל את זה. נשמע שיש פה שני דברים שמפריעים לך. אחד זה שקודם כל לשלם עבור התהליך הזה מבלי לקבל ממנו תוצר שהוא הספר המפורסם, המודפס. ושניים, זה עצם העובדה שאתה מאפשר למישהו להתערב בתהליך האינטימי הזה של היצירה. מישהו שהוא לא כבר שייך למעגל האינטימי של חייך. נכון, זה בדיוק שני הדברים שמפריעים לי. אם כבר אתה מרשה למישהו להתערב בתהליך של היצירה לפני שהשיר, כאילו, לפני שכל הספר או מה שזה לא יהיה גמור, זה חייב להיות מישהו מהמעגל המאוד פנימי של החיים שלך, מישהו שיש לך קשר מאוד מאוד מיוחד ואינטימי איתו. רילקי אמר שהדרך היחידה לבקר שירים ולשפוט שירים זה מתוך אהבה, אין דרך אחרת. כל ביקורת אחרת היא פשוט לא לעניין, רק מתוך אהבה. אז במקרה הזה, בסדר, גם המקרים האלה הם מקרים נדירים, אבל במקרה הזה בסדר, אבל במקרה כזה מישהו שאתה בכלל לא מכיר, שהוא קול בטלפון, ועוד לשלם כסף בשביל זה, למה? בגלל שהיא, מה זה בכלל כל הבולשיט הזה של אנשים שמבינים בשירה? מה זה להבין בשירה? מה זה הקשקוש הזה? זה כמו הקשקושים האלה של הוא משורר חשוב. מה זה משורר חשוב? איך משורר יכול להיות חשוב? איך משורר יכול להיות חשוב? אין דבר כזה משורר חשוב, זה contradiction in terms, לא יכול להיות כזה דבר. משורר לא יכול להיות חשוב, משורר יכול להיות טוב לעצמו או לא טוב לעצמו. הוא לא יכול להיות חשוב והוא לא יכול להיות שום דבר אחר. זה הכל בולשיט של יחסי ציבור שנבנה במשך שנים, שכבה על גבי שכבה, עד שאנשים כבר לא קולטים מה הם מדברים בכלל. בכל זאת, יש אנשים שמבלים יותר שעות מרוב אנשים אחרים בקריאת שירה. בעצם זה הם, אולי יש להם יותר ניסיון. ניסיון במה? ולקרוא שירה, הם יותר ערים. שירה זה לא עניין של ניסיון, איך זה יכול להיות שמחר, הרי כולנו מסכימים שמחר, לפחות תיאורטית, יכול לקום ילד בן 17 מאיזשהו מקום ויכתוב שירה נפלאה. מה שייך פה ניסיון, הוא קרא שירים, הוא למד שירה, הוא היה באוניברסיטה, הוא פגש משוררים, הוא הסתובב עם משוררים, לא. הוא פשוט יקום ויכתוב שירה שתהיה מוסכמת, שכולנו נסכים, או רוב האנשים שמבינים בשירה יסכימו שהשירה שלו היא שירה פשוט נפלאה ומזוקקת ומחודדת וכל מה שצריך. מאיפה הוא בא? מאיפה הוא צמח? זה לא יכול לקרות בשום מקום אחר. אתה חושב שאולי אתה כזה נער? לא. קודם כל אני לא נער. ובית, לא. אבל להאמין בזה, להאמין שזה יכול לקרות, אם לא נאמין שזה יכול לקרות, זה לא יקרה. אם אנחנו נחשוב שככל שניקח יותר קורסים ונדבר עם יותר אנשים ונסתובב יותר עם משוררים וכל ה... אז אנחנו נכתוב שירה יותר טובה, אז זה פשוט לא יקרה. צריך להאמין שזה יכול לקרות. זה חלק מהעניין של להאמין ששירה טובה, שהיא באה במקום ובזמן שלה, היא באמת סוג של נס. אין לזה הסבר מדעי. זה משהו שהוא... יש פה איזשהו עניין מטאפיזי. כמו שכל הרי כל הדבר הזה קורה ברובד של השפה, ברובד של הלשון. וכבר הרובד הזה של השפה ושל הלשון הוא רובד מטאפיזי. למרות שהשפה היא הדבר הכי שימושי בעולם, וכולם משתמשים בה, וכולם מדברים, וכולם זה... בכל זאת יש פה משהו מטאפיזי, יש פה משהו שהוא מעל היום-יום. הרי אין שום סיבה לכתוב שירה. יש השירה חשובה? הדבר הזה שקראו שירה, זה חשוב? לא. זה חשוב, מה זה חשוב? לא. מה? זה אין ויכוח שאדם יכול להעביר את חייו באושר מוחלט ומושלם, בלי להזדקק לשירה, בלי להיחשף לשירה, בלי לכתוב שירה, בלי לקרוא שירה. למה צריך את זה בכלל? מה השירה כן מעניקה? לחייו של אדם, בהנחה שהוא כבר לוקח את זה. גירוי. סוג של גירוי. גירוי וסיפוק. זאת אומרת, במידה והיא טובה, אז היא מעניקה גם גירוי וגם סיפוק. ברמה מילולית איזושהי די גבוהה, כי כל העסק הזה הוא עסק די גבוה. כאילו, זה לא צורך קיומי. ענה? כן, ענה. מה עוד יש פה? ענה, השירה טובה צריכה לתת ענה ברמה גבוהה למשתמש. זה צריך אולי לבוא עם תוויות כאלה, כמו שעל סיגריות יש תוויות שמזהירות מפני הנזק. שירה יכולה להופיע עם תוויות שמעודדות על השימוש
בגלל ההנאה שזה עשויה להביא. כן, אבל אין פה מה להזהיר, זה יכול להיות רק דבר. לעודד. לעודד, כן, צריך לעודד. צריך לעודד, אבל אני לא יודע עד כמה יש בזה טעם. אני חושב שאנשים, זה נראה לי כמו איבר כזה, או שיש לך אותו או שאין לך אותו. אתה מבין? זה כמו אנשים שיש להם, אני לא יודע מה, שמיעה, מוזיק. אפשר לפתח את זה. אבל השאלה עוד פעם, בשביל מה? בשביל מה לקחת ילדים קטנים? לא יודע. זה עניין סובייקטיבי לגמרי. בשביל מה לעודד את זה? בשביל שמיליוני אנשים יכירו שירה ומשוררים יהיו מיליונרים? כאילו, מה התכלית של כל זה בכלל? היום קראתי בעיתון שחיים רמון... חיים רמון טוען שאם הוא יהיה שר, מה שהוא יהיה, אז הוא ייתן מענקים עצומים לאנשים שהולכים ללמוד ספרות, היסטוריה, ויפסיק לתת מענקים לאנשים שלומדים משפטים ו... נראית חשבונות, כן, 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 מאמין כן, לזה, כן, כן, כן. מאמין לכל מילה שחיים רמון אומר, הוא ממש סמל היושר והאמת, שהפסיק זיין את המוח. רוצה להיות ראש ממשלה, שיהיה ראש ממשלה, רק שלא יזיין את המוח. שמענו עליו. זה דיבור של פוליטיקאי שיודע שהוא התחיל כאילו לקרוץ לשכבות שהוא יודע שבסופו של דבר יהיו השכבות שיבחרו בו. אני מאמין לו בדיוק כמו שאני מאמין לכל פוליטיקאי אחר. כל בולשיט. אוקיי. היא חלעה את עמי בכלום.